לכי מפה. לכי. טועים חטיפים נורווגים בטבע כדי שאתם לא תצטרכו. נתחיל מסמש. נראה כמו אפרופו משוקולד עם קרמל בפנים. יואו. יואו. וואו. 8 מ-10. יש כאן חטיפי בשר מיובש עם חלפיניו. ממש מרגישים את השומן הקרוש. 4 מתוך 10. יורט בר סטרנג. כמו יש כאלה בארץ עם מילוי לבן בפנים. ממש טעים. זה בטעם דובדבן. 7 מתוך 10. סי גולד, שזה חטיפי דג מיובש. האמת שזה נראה מזעזע. מזה אני הכי חושש נראה לי. יש לזה ריח מזעזע! יש לזה ריח של אוכל של דגים. האבקה הזאת זה דג מיובש. אוי, זה נורא. 2 מתוך 10. אוקיי, גם זה ממש מפחיד אותי. אין לי מושג מה זה, זה נקרא טירקיסק פבר. האריזה שגורמת לזה להיראות כאילו זה מדליק פחמים או משהו. טוב, זה ללא ספק הדבר הכי דוחה שאכלתי בחיים שלי, יותר מהדג המיובש. אני חושב שזה ליקריץ או משהו. זה ברמת הלא אכיל, אני גם קצת מלוח. אוי, זה נורא. לא מומלץ. זה נראה לי טוב ממש. זה כאילו מה שכיף לי היה רוצה להיות. קראנץ' מעולה. פוטט סקרוור. פוטט. 7.5 מתוך 10. שוקולד שנקרא סמיל. שזה שוקולד ממולא באיזה רוטב טופי כזה, אתם רואים? ממש טוב, השוקולדים שלהם מעולים. וואו. וואו. אוי, זה גם טעים. זה פגז. 8 מתוך 10. סיגמן, דובוני גומי, רק אנשים ועם סוכר בחוץ. וזה בא בכל מיני צבעים. טעם ממש טוב של פירות. 7 מתוך 10. זה אני מודה שכבר טעמתי בעבר, זה הדבר אהוב עליי מכל הממתקים הנורווגיים, קוראים לזה דיים. זה שוקולד עם קרמל פריך בפנים, וזה מטורף. רואים את הקרמל בפנים? 10 מתוך 10. דיים, חייבים להביא את זה לארץ. לוקח בהליכה את כל הממתקי שוקולד שיש בארץ. קנטר, קנטר. אני גם מזה חושש, כי אני חושב שזה גם ליקריץ, ואני שונא ליקריץ. אבל יש פה גם פטל, ואני מאוד אוהב פטל, אז... כי יש לי כאן כדור אדום וכדור שחור. נחמד. עוד. יש איזה... בסוף זה הופך להיות ליקריץ.